אז שלום לכל הצופים והמאזינים של מעבר לרשת. השבוע אני בוחרת, אני חושבת שבאופן לא מפתיע, כיוון שזה היה מוקד השיחה, אני חושבת באמת, לא רק בארצות הברית, לא רק בעולם, כמובן גם אצלנו במזרח התיכון, הבחירות בארצות הברית, ביידן או טראמפ. כפי שתראו, 2020 הולכת להסתיים באמת בסוגיה הגדולה הזאת, מי ינהיג את המעצמה הכי גדולה בעולם, והרשתות הערביות היו כמרקחה, הם עדיין כמרקחה. אני חייבת לומר שכנראה עד שהקדנציה של טראמפ לא תסתיים בסוף חודש ינואר, אם תסתיים, הרשת הערבית לא מפסיקה לדבר באמת על הבחירות בארצות הברית, ואני בחרתי הפעם להביא לכם קצת קולות, קצת צבע, איך זה נראה בעולם הערבי, איך הציבור הערבי, כמעט 500 מיליון אנשים שמדברים, רואים, מקשיבים, מתייחסים, איך הם רואים את הבחירות בארצות הברית, ואיפה באמת המוקדים של השיח, כמו שאנחנו רואים פחות או יותר בשבועיים, אני אגיד, האחרונים. אז מה היה לנו? אני אתחיל למעשה בפער. פער שאנחנו שמים לב אליו בצורה נורא נורא ברורה. נעשה סקר בחודשים ספטמבר-אוקטובר 2020 של מכון ברוקסינגס, קוראים לו הערב ברומטר, שאמור באמת להבין את הלך הרוח בחברה הערבית. והגרפים והתוצאות של אותו סקר מצביעים על שלוש מגמות מאוד מאוד ברורות. אלו השאלות שנשאלו שם. אחד, שהציבור הערבי לא דעת הקהל ברשתות החברתיות, וזה צריך לשים לב להבדלים. הציבור הערבי כמעט בכללותו, כיוון שיש לו שני דגשים עיקרים שמעסיקים אותו בתקופה האחרונה, הייתי אפילו אומרת מאז פרוץ האביב הערבי. אחד זה נושא של זכויות אדם, כמובן, והשני, אנחנו נראה בהמשך, באמת כל ההתעסקות של ערכים דמוקרטיים, אבל בעיקר מי יגדר, יצמצם את צעדיה של ישראל במזרח התיכון, מי יכאיב לישראל, או מה פחות טוב לישראל, ואותו מנהיג אמריקאי שהוא פחות בראייתם, פחות טוב לישראל, ישים גבולות לישראל, ישים גבולות לדיקטטורים במזרח התיכון, ויקדם נושאים של זכויות אדם ושחרור אסירים פוליטיים, זה כמובן תמיד הנשיא הדמוקרטי, ולכן בראייה ציבורית ערבית, ביידן מנצח את טראמפ. אני אציין כאן שכשאנחנו בוחנים את השיח ברשתות החברתיות, המגמה היא בדיוק הפוכה. זאת אומרת, מעצבי דעת הקהל בעולם הערבי, לא הציבור, תומכים בטראמפ. באופן נורא נורא מפתיע, הייתם אומרים, מה פתאום טראמפ? כי טראמפ היה כמובן החבר הכי טוב של מדינת ישראל, אז איך יכול להיות שמעצבי דעת קהל, ערבים, אינטלקטואלים, דווקא גם הם תומכים בטראמפ אחרי המדיניות שלו בארבע שנים האחרונות? אנחנו עוד מעט, אנחנו נראה גם את השיח במצרים ובלבנון, אבל בגדול אני יכולה לומר לכם, הם חושבים שזה רב, זאת נבלה וזאת טרפה, אבל לפחות טראמפ לא מכר להם את האסונות ואת ההפצצות באיזשהו עטיפה של צלופן של קידום דמוקרטיה וזכויות. ולכן הם כבר מעדיפים, בין הנבלה לטרפה, הם מעדיפים את זה שאומר להם את האמת, את זה שמפציץ אותם, אבל בלי איזושהי מסגרת שאומרת, אני מפציץ אתכם בשביל לעזור לכם, אני מפציץ אתכם בשביל לקדם ערכים דמוקרטיים, אני מפציץ אתכם, אבל אני מאוד חשוב לזכויות אדם. אז לכן, ברשת, טראמפ. בציבוריות הערבית, ביידן לוקח, ואתם תוכלו לראות, יש עוד שני גרפים שמעניינים. הציבור הערבי נשאל גם, בין שלושת המנהיגים הבאים, ארדואן, פוטין וטראמפ, את מי הייתם מעדיפים? אז במזרח התיכון, אתם בטח לא מופתעים, ארדואן במקום הראשון עם 51%, מי שכביכול מנהיג את אותו זרם שמאמין באסלאם הפוליטי, הפגנות, מהפכות, רצון בשינוי, אבל עדיין הציבור הערבי מעדיף אותו. במקום השני, פוטין, כמו שאתם מבינים, האכזרים והרעים פה נתפסים כטובים, ובמקום השלישי, טראמפ. עוד חלק אחד של הסקר, באמת נשאלה שאלה, את מי אתם תומכים, את מי הייתם מעדיפים לראות פה במזרח התיכון, את הסינים או את האמריקאים, מי יתפסים בעיניכם כטובים יותר, אז הרוב המוחלט בציבור הערבי, ואנחנו רואים את זה בעיקר באלג'יר, בתוניסיה, במרוקו, מאוד פרו-סין,
מאוד אנטי אמריקה, קצת מצביע על על הזיוף בעולם הערבי, ושוב אני לא יודעת מה מיימנות הסקרים, אבל מכון מחקר מאוד מאוד מכובד, אני יכולה לומר לכם, כששואלים אותם איפה הייתם מעדיפים לגור, הם יעדיפו את ארצות הברית על סין. אז, אבל זה הסקרים, וכמו שהבטחתי, אני אראה לכם שני ציוצים, אחד מלבנון, אחד ממצרים. אז מוסטפה חמאוי אומר, אזרח לבנוני, אומר, הוא מנסה להבין, הוא אומר, דיברתי עם לבנונים ועם ערבים בנוגע באמת לבחירות בארצות הברית, וכמעט כולם משוכנעים שביידן הולך לגנוב, במילים האלה, לגנוב את הבחירות מטראמפ. והוא מסביר, מוסטפה, למה הערבים חושבים שהולך, כמובן, שהולך להיות פה איזושהי הונאה, גניבה בארצות הברית, והוא מסביר את זה בשתי צורות הבאות. הוא אומר, אצלנו הממשלות, במזרח התיכון, הממשלות, ערוצי הטלוויזיה, מאוד מחבבים, הדיקטטורים שלנו מאוד מחבבים את טראמפ, ולכן הם מקדמים באמת את הנרטיב הזה שטראמפ אמור להיות הנשיא, ואם הוא לא לוקח את הנשיאות, כנראה היה פה איזושהי הונאה. הדבר השני שהוא מציין ומבקש להזכיר לעולם, שבמזרח התיכון יש הרבה מאוד שחיתות, הרבה מאוד הונאה, ואין שום בחירות שהן נקיות וישרות, ולכן הסייקיק הערבי, הדעת הקהל הערבית, בטוחה שמה שקורה במדינות ערביות, קורה גם במדינות אחרות בעולם, היום לא מאמינים לאף אחד, הכל נראה כמו זיוף אחד גדול ופייק ניוז, ולכן מפה נובעת המחשבה שאם טראמפ לא מנצח את הבחירות, בהכרח אנחנו עדים לזיוף מאוד גדול והונאה בארצות הברית. לעומתו, The Big Pharaoh, שפיק רלי ממצרים, אומר את הדברים הבאים, כשאני דיברתי עם חברים מצרים שחיים בארצות הברית, הוא אומר, המצרים שחיים בארצות הברית מתחלקים למעשה לשני סוגים. את אלה שמאוד מאוד שונאים את ביידן, בגלל שהם באמת באמת מאמינים שהדמוקרטים בראשות אובמה והילרי, הם אלה שהיו הרוח הגבית מאחורי בחירת האחים המוסלמים במצרים, והם כמעט משוכנעים שגם ביידן ימשיך במדיניות הזאת של התמיכה באסלאם הפוליטי. לעומת זו, מצביעי ביידן, הוא אומר, המצרים שהצביעו לביידן בארצות הברית, זה לא שהם רוצים את ביידן, הם פשוט מאוד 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 שונאים את טראמפ, ומפה ההצבעה. אז זה ככה התחלה כללית של המפה פה במזרח התיכון. ועכשיו אני אראה לכם עוד מגמת שיח ברשתות החברתיות. החלק השני, אז אמרתי לכם איך פחות או יותר מתחלק הציבור מול מעצבי דעת קהל. עכשיו אני יכולה לומר לכם עוד שתי נקודות שהציבור הערבי שם עליו דגשים, שלמעשה מצביעות חברתיות. ואני הייתי חושבת שרוב השיח הוא כזה, מנסות להראות למה אם אתה אזרח ערבי היום במזרח התיכון, בסופו של יום, אין שום הבדל האם ביידן יהיה נשיא ארצות הברית או טראמפ, והשתי סיבות העיקריות הן כדלקמן. סיבה אחת, בראייה ערבית, זה לא משנה אם אתה ביידן או טראמפ, יש נושא אחד שיש עליו בארצות הברית, שיש עליו תמיד הסכמה, וזה ישראל. זאת אומרת, אנחנו רואים בקריקטורה שלמעשה הם רבים, אבל יש להם הסכמה אחת. אנחנו רואים את דגל ישראל במרכז. אתם רואים עוד קריקטורה שהם יושבים על הספסל, זה דמוקרטי, זה ליברלי, הפילים והחמורים, ובאמצע ישראל, ואתם רואים את הלבבות ואת האהבה. זאת אומרת, זה לא משנה, זה כמו שאמרתי לכם, נבלה, טרפה, בסופו של דבר יש להם קונצנזוס אחד בארצות הברית בין הדמוקרטים רפובליקאים, וזה ישראל, בריאה ערבית כמובן זה שלילי, ולכן זה לא ממש משנה מי יהיה בבית הלבן. הגישה השנייה שרוצה להראות לנו שאין באמת הבדל בין ביידן לטראמפ, אתם רואים את הנייר הטואלט, שעל נייר אחד כתוב באמת ביידן ועל השני טראמפ, מהסיבה הפשוטה. בריאה ערבית, זה כמו שאמרתי לכם בתחילת הפינה שלנו, זה לא משנה אם אתה ביידן, זה לא משנה אם אתה טראמפ, בסופו של דבר גם אובמה, וגם בוש הפגיזו את המזרח התיכון, כל אחד עם מבצע אחר, בתקופת בוש פלשו לעיראק, כמובן ביידן עם המלחמה בדאעש, ביידן,
אובמה עם המלחמה בדאש, וכמו שאתם רואים בקריקטורה, אנחנו רואים את המטוס הרפובליקאי יורה טילים על המזרח התיכון, את המטוס הדמוקרטי, גם הוא יורה טילים במזרח התיכון, רק על המטוס הדמוקרטי יש דגלים של זכויות הומואים ולסביות, הם מאוד פרו-CNN, והם כמובן תומכים בזכויות השחורים בארצות הברית, אבל התוצאה היא אותה תוצאה. אנחנו רואים עוד קריקטורה שמצביעה על זה, אתם רואים את ההבדל בין הטילים, זה טראמפ, זה ביידן, אבל בסופו של דבר אנחנו רואים את הרייס, את המרוץ למזרח התיכון, כשאומרים המרוץ הנשיאותי למזרח התיכון, הכוונה איפה יראו, כמה יראו ועל מי יראו במזרח התיכון. עוד מם נחמד מתוך הרשת שהבאתי לכם, אתם רואים את הציבור הערבי מפצח פיצוחים, כולם מסתכלים על תוצאות הבחירות בארצות הברית, כולם סקרנים איך זה הולך להיגמר, אבל למעלה בתוך המם כתוב השאלה, אנחנו סקרנים לדעת, אתם רואים, whoever gets elected is going to bomb the region anyway. כלומר, אנחנו כל כך צופים על זה, על התוצאות בסקרנות, אבל אנחנו יודעים שבסופו של דבר שניהם הולכים להפציץ. אנחנו סקרנים לדעת איפה יפציצו. ועוד קריקטורה מצחיקה למעשה, שמנסה לבטא את רוח התקופה. הדמוקרטים, יש כמובן, אנחנו עוד לא יודעים איך תיראה ממשלתו של ביידן, אבל אם תהיה שרת הגנה אמריקאית, אישה בפעם הראשונה, מה שהם אומרים פה, אנחנו רואים באפגניסטן את הכתב"מים האמריקאים, ואז הבחור אומר לאישה, הפעם זאת תהיה אישה שתשלח עלינו טילים, והאישה אומרת לבחור, איזה מזל שאנחנו לוקחים חלק באירוע כל כך היסטורי, שהפעם אישה תראה עלינו ולא גבר. אז ככה זה נראה, אתם רואים למעשה סומרי העיראקי כותב, אני באמת נורא סקרן בציוץ שהוא כותב, אני באמת נורא סקרן את מי ביידן יפציץ קודם. ועכשיו לעוד מגמה שאיתה אנחנו למעשה נסיים את הפינה שלנו, שהיא הייתה מאוד מאוד ברורה ברשת ובשיח, זה באמת איזשהו סוג, קצת בחוש הומור כי אנחנו חייבים, איזשהו ניסיון השוואה בין הבחירות בארצות הברית לבחירות, להזכיר לכולם את ההבדל בין הבחירות בארצות הברית הדמוקרטית, שבאמת אנחנו במתח, ועד עכשיו עוד אין אפילו את הסוף, הספירה של כל הקולות עוד אפילו עוד לא הסתיימה, לעומת זאת, אצלנו במזרח התיכון אתם יכולים לראות את הקריקטורה שלמעשה אנחנו רואים בצד של הדמוקרטים כביכול הכחול, אנחנו רואים 290 ואת הפרצוף של אסד, ובצד של הרפובליקאים כתוב 214, אבל גם פה מדובר בפרצוף של אסד. זאת אומרת, במזרח התיכון זה לא משנה למי אתה מצביע, התוצאה באמת, באמת מאוד מאוד ברורה, וברוח הדברים האלה גם המצרים עשו קריקטורה מאוד מאוד דומה, שמבטאת את רוח התקופה אצלנו במזרח התיכון, אז כמו שאתם רואים, רפובליקאים עם 214 קולות, אבל פרצוף של הסיסי, וגם בצד השני הכחולים, הדמוקרטים, גם פה 264, אבל הפרצוף הוא פרצופו של סיסי. אז זה כבר במצרים, זאת לבנון, שגם הם עם חוש הומור נפלא, מראים לנו שלמעשה יור הפרלמנט, נבי ברי, 27 שנים בפרלמנט, בזמן שהוא יור הפרלמנט, אתם יכולים לראות כמה פרצופים של נשיאים התחלפו בארצות הברית, מבוש האבא, קלינטון, בוש הבן, אובמה, טראמפ וכרגע ביידן, בעוד שבלבנון הפרצופים לא משתנים ואותם אנשים נבחרים. מונה סעיף במצרים מצייצת ואומרת לכל אלה שמתלוננים באמת על שלוקח כל כך הרבה זמן בארצות הברית להבין את תוצאות הבחירות, ובעצם העובדה שאנחנו לועגים להם שהם איך יכול להיות שארצות הברית מתעכבת ככה, אז היא אומרת, אתם רוצים משהו מהיר? בואו למצרים, פה אתם תדעו את התוצאות עוד לפני שמתחילות הבחירות. בשביל לזכור את הפרופורציה, אסד חנה, עיתונאי סורי, גם עושה, מצייס איזשהו מם כזה ציני ומראה, בתמונה רואים את מל גיבסון ואת ישו, אבל בגדול מל גיבסון
פה מסמן את האזרח האמריקאי שמתלונן באמת על תהליך הבחירות בארצות הברית, ולמי הוא בוחר להתלונן? לאזרח סורי, שאנחנו רואים אותו מדמם לחלוטין, כלומר הסורים כבר למעלה מעשור אחרי מלחמת אזרחים, כאשר הם דרשו דמוקרטיה, רצו דמוקרטיה, יצאו למהפכה שהובילה למלחמת באמת אזרחים והפצצה, ובאיזה זכות יש לאמריקאים בכלל להתלונן על התהליך הבחירות אצלם, שיש פה באמת אזרחים במזרח התיכון שמדממים והיו חולמים להגיע לתוצאות האלה בארצות הברית. ואנחנו נסיים עם הקריקטורה האחרונה, שוב סוריה, איך זה עובד אצלנו. אז כמו שאתם רואים בקריקטורה, רואים את אסד, הוא ביד אחת הוא מצביע על קופסת בחירות שעליה כתוב vote אסד, ובצד השני מראים לנו באמת ארון קבורה, עוד קופסה, והאופציות הן באמת מאוד ברורות. או שאתם מצביעים לאסד, או שאתם מוצאים את מותכם. זה מה שקורה פה במזרח התיכון, ועם זה אנחנו למעשה נסיים את הפינה ואת הניסיון להבין באמת את השיח נכון להיום ברשתות החברתיות בעולם הערבי. תודה רבה. ומקווה שהיה לכם מעניין הפינה.